אנחנו בירדנית, בואו נראה כמה זמן לוקח לנפח את הקייק הזה בשטח. חום, לכלוך, לא הכי נוח. אותה שיטה, אותו דבר. כמה זמן? 5 דקות הרכבה בשטח. תענוג! אפשר להתחיל להנות מהקייק. איזה תענוג שקשוק של המים. אנחנו עוברים מהאזור הצפוף, ולאט לאט פחות ופחות אנשים. שקט, קולות של ציפורים. הקייק מתקדם יפה מאוד להפתעתי. אנחנו לא עם המשוטים הכי מתאימים, אבל זה הולך טוב. בת זוגתי משיטה את הקייק להפתעתי בצורה מדהימה. אוי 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 אוי, אבל הקייק מגיב טוב, מסתובב בקלות, נראה גם טוב. אוי, כמה נפלאים הקולות האלו של הציפורים. ושקשוק המים. בואו, בואו, הנה את מקבלת. בא למטה? לא, לא. אתה צריך לעלות אליה. צריך לשמור עלינו. ממש חלקת אלוקים קטנה. במעלה הגדה, על הגדה, סוסים. לא להאמין. ופה עדויות של מלחמות תשח, כי אנחנו נמצאים בגב של דגן יבט. מעניין שעל השורשים לכל אורך הנער נחילי דבורים. העצים הגבוהים נותנים לנו הרגשה של בידוד, כאילו אנחנו בעולם אחר. והנה, על הבדידות הזו, קייק בודד מגיע. אנחנו מגיעים לקצה הירדנית, ממש יד הגשר מעל הכביש והסכר שיוצא מהכנרת. המים פה הרבה יותר צלולים. עיניה של בת זוגתי נשואות אל בעלי החיים האהובים עליה, הסוסים. שרנו את הקייק הוגן על יד כמה מדרגות שמאוד נוח לרדת מהם. ואנחנו באגף של דגניה. ושלט, כנרת. בלבלתי לגמרי. איי, השקט והשלווה. אוי, שובים אותנו. בת זוגתי, פטנטים, שולחן של הענבים על הקפקפים. אוי, איזה יום יפה. התנוצצות המים מרה עוד מעט על השמש שנוטה לשקוע, וצריך להתחיל לחזור. בת זוגתי חותרת להפליא.
אוי, חזרנו לנקודת המוצא. רעש והמולה של קהל מתענג בירדנית. אנחנו מתקפלים, והאם אפשר להאמין שכל כך הרבה עונג נמצא בתרמיל כזה קטן? היום למדנו משהו יפה, שהשקעה בכלי כזה קטן, שזה לא משהו בשמיים, מגדיל את טווח ההנאה המון. תודה לכולם על הצפייה, נתראה בסרטון הבא, הרפתקה עם הקייק בים סוף. להירשם לערוץ שלי, לחצו על גלגל ההצלה בצד ימין, נשתמע.